אחת, עונה אחת, פרק 4. אופס, שכחתי את הכובע שלי. הנה, עכשיו יותר טוב. כן, הכותרת, שכחתי כמובן. אוקיי, אז הכותרת היא עונה אחת, פרק 4, שלג בדוקה-בוקה. שלג בדוקה-בוקה. כן, תודה. מוכן? לא נולדתי מוכן. נו באמת. 3, 4. Gimana gawin? Hey, Rika. לא, גפש. אני חבר שלי. מה? מי זה? זה עוד אחד כמוני. באמת? לא. ביי. טוב לא. אתה שלי גם בחיים. כמעט נהרגת או נשחקת. סליחה. אני שלה. Yay! שלום. אני אשמח לאחד. אוקיי. לא מגיע. תודה. אפשר עוד אחד? אוקיי. תודה. אוי, מה זה? זה אוכל מה זה תגיד? רוצה לטעום מיצי? כן. ימי. אין עכשיו לגלוש על השלט. כלומר על הקרח. וואו! היי ילדה. היי, מה את רוצה? היי! שלום. אנחנו בכיתה שלך. לא זוכרת אותנו? אני זוכרת, אבל אולי תעזבי אותי בשקט. למה עלינו לעזוב? תעזוב אותי כבר. מי ילך? זה החבר הקטן שלך. לא. מה? לא. בעצם, אולי. אז בואי תשוב ותמתי איתנו. אני לא רוצה אתכם. תצאו לי בחיים כבר.
מה זה שם? חבר שלך? מה? קודם כל הביתנו. מה? לא נראה לכם. קדימה חבר'ה, תיקחו אותה. כן. איפה היא תמר? הוא הלך הביתה, הוא עייף. אוקיי. לא רוצה לראות את הקטע הזה. אך שיהיה לי מכפת. תעשיתי. לא. אוקיי. Hey! Hello. Open the door. תפתחו את הדלת. תראו, מישהו. פה. לא, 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 תתלול בדרך. לא, אין סיכוי. מה? היי! סורי, אני עוד לא מכיר את זה. סורי. זה בסדר. אני מנסה. היי, היי. תודה. היה קשה. יאללה, בוא נחזור. זה היה קרוב. נכון. אתה יודע שהצלת אותי עוד פעם. אין פה זמן. תגיד, מאיפה כל הכוחות האלה ואיך אתה זה ואיך? לפני שנים רבות היו מלא כמוך, היו מלא כמוך? כן, אבל קצת שונים אבל קטנים. וואו. וגדלנו בעיר מה זה יפה ונחמדה עם כוחות הקשם. ומה קרה?
ואז בחשיפה באה ולקחה את כולם למקומות שונים. באמת? כן. ולקחה לנו גם חצי מהכוחות. מה? טוב, לא לקחה לנו את כל הכוחות, אבל גם לא חצי, בכלל לא לקחה לנו את הכוחות, רק הבחינה בינינו, אוקיי. כמה יש? אני אמצא אותם. כמה אתם? נראה לי 6-7. 6-7. אוקיי. או 8, או 9, או 10. אוקיי. אז חייבים למצוא את האחרים. ומה אחר כך צריך לאחד אותנו ביחד, וככה הכוחות שלנו יהיו יותר חזקים, נוכל להביס את המכשפה. אז בואו נצא לשם מחר בבוקר. אוקיי.